תגידי מתי. עכשיו? אוקיי, אז שלום, הגעתם. שלום, הגעתם לחנות של בוסטר ברחוב הפועל 3, אפשר לראות, בואו אליי, בואו, תתקדמו, בואו אליי, בס. לא את הרחוב הפסטורלי, יש לנו נוף לים, פשוט הבניין מסתיר. אבל יש ים, במרחק של 40 קילומטר מכאן. בואו איתי לכאן. כאן אפשר לראות את המבחר האקוסטיות שלנו, מקורטלנד. גם יד שנייה, מגבר של פנדר, אמנם מיוצר במקסיקו, אבל מדהים ביופיו ובצליליו. יש לנו מגבירי בוגרה, בוקסות של בוגרה, אמפג, ווקס, שכטר מכל הסוגים, G&L מכל הסוגים, אינדונזיה, אבל עם פיקאפים אמריקאים. יש לנו גיטרות גרוזיניות בשם צ'פמן, יש לנו גודים, יש לנו סטרלינג, יש לנו כמובן עוד גודים, יש לנו כאן עוד מבחר של יד שנייה וגיטרות ששוות לכל כיס ולכל תלמיד. גיטרות אקוסטיות של נורמן, כמו שאתם רואים, הן יפות וגם צלצלות נהדר. אני לא יודע לנגן, אני טובב. בכל אופן, בכל אופן, בואו איתי, נראה לכם את האפקטים יד שנייה שלנו. בואו. כאן בוויטרינה אפשר למצוא מבחר ענק של כדורים פסיכיאטריים, וכאן אפשר בואו אלינו, החנות של בוסטר בבעלות עידן חנוכה.